שלום לכולם, אנחנו כאן בעוד פרק של מעצבת אחת, שלוש שאלות, והיום אנחנו עם דיזיין בוקס, עם מעיין ועם ענבל, היי לכם. היי. הלן. ואנחנו מצלמות פה במתחם טרמינל ייצור בת ים, אז כיף שאתם פה וכיף לארח אתכם פה. גם לנו. תודה. ומהמם להיות כאן. תודה רבה. נתחיל מזה שתספרו דווקא על המיזם שלכם או עליכם, אולי גם וגם. אז אני כן אגיד מילה עלינו כדי שנבין שנייה מאיפה הדבר הזה נולד. בעצם אני אשת שיווק וחדשנות ויזמות. מעיין, אחותי, היא מעצבת פנים מאוד מאוד מוכשרת. מצאנו את עצמנו בקורונה, סגר א', בשלב הראשון, יושבות בבית ויושבות מה לעשות עם עצמנו בהמשך. ומתוך צורך שראינו ככה אצלנו ואצל שכנים, אז בעצם הבנו שאנשים תקועים בבית ומחפשים את הדרך לשנות דברים בצורה מאוד מאוד ייחודית. עם כל המגבלות שקשה לצאת מהבית, קשה לבחור, ובכלל כשבאים לעצב חלל זה תמיד יש קושי, אז בטוח שנערמים הקשיים הנוספים שהקורונה הביאה אלינו, אז ככה זה יותר אתגר. בדקנו מקרב ככה שכנים וחברים ועשינו איזשהו סקר, וגם למסקנה שחדר ילדים זה אחד הדברים שהכי הרבה אנשים היו רוצים לשנות ולעצב. החלטנו בעצם לקחת את הכישרונות שלי ואת הכישרונות של מעיין המאוד מרובים, ובעצם להכניס אותם לתוך קופסה ולייצר איזשהו קונספט ייחודי שבו אנחנו מעצבות מראש כל מיני חדרים של ילדים, ובעצם את בוחרת מה את רוצה מתוך האתר שלנו, וזה מגיע אלייך בקופסה as is עד הבית. דבר שלחלוטין סוגר לך פינה בכל מה שקשור לעיצוב. כי בעצם מעיין פה עשתה כבר את כל עבודת העיצוב. אני חושב שחשוב להוסיף את זה שבאמת, ולהדגיש שהכל כבר ליקטנו ואספנו, עשינו את העבודה הקשה. את לא צריכה להתרוצץ, לא צריכה לקפוץ מחנות לחנות, לא אונליין ב-200,000 ברנדים שאת יודעת על קיומם או זוכרת שראית אותם איפשהו כבר. יצאתי בכל פנימה, הכל כבר. וגובה, שולחן, ופשוט מחכה שלהגיע לחדר הנכון ולהיות בול על זה שהיישום באמת מאוד מאוד פשוט וממש לכל אחת, באמת. אז זה נשמע באמת מדהים, בפעם הראשונה ששמעתי על הפרויקט ועל הקונספט המיוחד הזה שלכם, ממש ממש התלהבתי, כי באמת אני אישית לא מכירה משהו אחר כזה, וזה מאוד נותן את הפתרון. בעצם מקבלים ממש את הצוף של החדר. בול. הכל מוכן, הכל קל, חשוב לומר גם, סליחה שאני נותנת אותך, אבל חשוב לומר שבעצם זה כולל המלצות לצבעים, שזה משהו שתמיד אנשים נתקעים עליו. כלומר, מחפשים את הגוון המדויק, אז הנה, יש פה מעצבת פנים שאנחנו בעצם יצרנו את כל הקונספט הזה. פלוס שתי המלצות לגוונים שאפשר לצבוע איתם קיר או נישה בתוך החדר כדי באמת להשלים את המראה, כך שבאמת ככה הבאנו קופסה שתופרת את הכל, את כל הכיוונים ובכל הזוויות. היא כאילו הכנסנו את מעיין, את הראש שלה, את הייצור, לתוך קופסה. וגם לא מוותרת מה שכבר קיים בחדר, כי לכולם כבר יש מיטה וארון, וההוצאה הכבדה של נגרויות לפי מידות בחדרי ילדים לא תמיד באה בטוב, זה הוצאה אחרת. אז הנגשנו את זה בצורה כזו שבאמת מתייחסת לפרטים האלה ולא מתעלמת מהם, יחד עם זאת נותנת את הלוק הסופי וככה נועצת את הכל הרמטי. ומה בעצם האריזות האלה בעצם כוללות? איזה סוגים של מוצרים? קודם כל, בכל חבילה יש לנו מספר דברים קבועים. הדברים הקבועים בכל מארז בעצם זה שטיח, שהשטיח הוא כמובן רלוונטי לקונספט של אותו חדר. מדבקות קיר מאוד איכותיות שמיוצרות פה בארץ, וחשוב להדגיש את האיכות שלהם כי באמת זה מאוד שונה ממה שקונים באלי אקספרס. שעוצבו במיוחד על ידי מעיין עם הגוונים הרלוונטיים לחדר. וכמו שאמרתי קודם, המלצה לגוונים. ששוב, כל חדר יש לו המלצה שונה לגוונים. בנוסף לשלושת הדברים הקבועים האלה, בעצם בכל קופסה יש לנו מספר פריטים משתנים. זה יכול להיות אדום מהמם, כמו שאתם אולי רואים כאן, או תמונות, מקלים, לוח גיר, לוח גיר למשל, שחור גדול, שככה אפשר לכתוב עליו דברים חשובים.
שהכל זה ייצור ישראלי. כן, חשוב לומר, כל ייצור ישראלי מתוך אג'נדה מאוד מאוד ברורה שהייתה לנו, בעיקר בגלל הקורונה, לקדם עסקים ישראלים, לתת מקום לנגריות קטנות, לכל מיני עסקי בוטיק, לבוא לידי ביטוי. אז זה מאוד חשוב לומר, שתחת דברים שלא מצאנו מדויקים בארץ, לקחנו את המותגים הכי הכי מהעולם. זה ממש באמת לא מובן מאליו, וזה עוד יותר מחזק את היופי של הקונספט הזה. וגם באמת הדגש הזה על האיכות ועל הרמה הגבוהה, וזה לא כמו שמזמינים מאליקספרס וחבריו. זה מופתעים לקבל משהו שהוא רבקש. שזה לא בדיוק לא בצבע ולא בדיוק באיכות ולא בדיוק במה שמעניינו או מה שראינו בתמונה. אז אצלכם זה באמת עם ההקפדה על הדברים האלה, וגם כמו שאני ראיתי פה את המוצרים, הכל באמת ברמה מאוד גבוהה ומדויקת. ובעצם יש לכם כל מיני קונספטים, שכל אחד יכול לבחור את הקונספט שבא לו לעצב. קונספט, הסיפור שלנו, בעצם כל החוויה הזו, זה שאנחנו אחיות, אנחנו מאוד מאוד קרובות, אנחנו גורות אחת ליד השנייה, אנחנו חברות הכי טובות כבר מעל ל-40 שנה, ורצינו לעשות דברים ביחד, ומתוך זה גם הבאנו את עצמנו ואת הילדות שלנו ואת החוויות שלנו לתוך העסק הזה. ובעצם בחרנו כל מארז לקרוא לו בשם של איזשהו משחק ילדות, כי בסוף אנחנו מדברות על חדרי ילדים, אז חדרי ילדים יש שם משחקיות ואנחנו רוצות שזה יהיה פן ויהיה כיף. אז לקחנו כל מיני חוויות ילדות שלנו ומשחקים שלנו, אם זה טיול בספארי שהיינו מטיילות מלא עם ההורים שהיינו קטנות, אם זה לטפס על עצים כי וואלה עד היום זה מה שילדים עושים, אם זה ים יבשה, שזה משחק הכי מגניב שאפילו עם הילדים הפרטיים שלי שיחקנו לא מעט בקורונה בסגר א' ב-100 מטר עד הבית. נוסטלגי. לגמרי. לגמרי, ממש, לקחנו את החוויות שלנו והצקנו אותן להיום, פשוט להיום. אמנם גדלנו בשנות ה-80, אבל הצקנו את זה והבאנו, אני חושב, גם את הטקסטיל וגם מבחינת החומרים, אם זה מתכות ועצם ומוחזר, שזה גם נותן משהו, אופי מסוג אחר, אז הצקנו את הכל לכדי חוויה עכשווית ונכונה לדעתי. עם החוויות שלנו לתוך הדבר הזה והקונספטים מושלמים. בוא תודה שהיא דוגמה לחדר שמוצב לך עם אחת העבודות שלך. תספר על זה קצת, איך התחילו, מי היו על הפרקות, איך נראה, איך עבד בעצם. בטח. ויש לנו לקוחה שבאמת הייתה כאילו, מעט מתוסכלת ולא יודע איך לטפל בחדר ואיך ליישם כל דבר ומה כן לעשות ומה לא לעשות, ולבת שלה היו רצונות מאוד ספציפיים, היא הייתה מאוד מונוכרומטית כזאת והיא לא יודע איך להזזל עכשיו מתקועה עם המונוכרומטיות הזאת, והיא בחרה את החבילה הזו של הממצים על העצים. בתוך החדר, ראינו את התמונות שלפני, החדר משנה לגמרי את הנראות שלו ונותן תחושה אחרת לגמרי. once יכניס את השטיח, הכל פשוט נראה שונה. גם משתפות אותנו, חלק משתפות, חלק פחות, וזה הכי סבבה. איך לשים, יש לנו שטיחים אגב שהם סתם דו צדדים כאלה, שאפשר בשנייה צריכים להפוך אותם, אז הם מתייעצות אם עדיף ככה או ככה, ומה מרגיש יותר נעים ומה זה, ולילדים גם יש לפעמים סי, ומשתפות בזה, וזה פשוט משגע, זה פשוט נראה אחרת. וגם עושים פיינטיונינג קטן ברגע שמיישמים את המדבקות קיר שלנו, על איזה קיר נכון לשים אותו, האם זה נכון שזה יהיה לצידי הווילון, בקיר של המיטה, אולי בראש מיטה, על הארונות בכלל, יש לקוחה שעשתה את זה על ארונות, את היישום של המדבקות עצמן, היא יישמה לא על הקיר, אלא על ארון. על הדופן של ה... על הדבנות. וזה גם מקסים, זה פתרון נפלא, והמדבקות האלה הכי עמידות ויכולות לקבל כל חומר שהוא מספיק טוב ואיכותי, וזה פשוט היה יישום גם כן נפלא, זה סיפור של מישהי אחרת, אבל יישום נהדר ופשוט עושה קטע וגרם לכל לראות פשוט משלה ביחד. אז בעצם אתם אפילו לא נותנות את המעבר, זה
כן פלטפורמה שאפשר להיכנס ולבחור אונליין ולהקליק, להזמין ולעשות את זה לגמרי לבד, אבל אם כן צריכים את ההתייעצות והדיוק האחרון הזה, אנחנו לגמרי שם. רק לחדרי ילדים או גם לחללים אחרים? בשלב הזה ייעדנו את זה לחדרי ילדים, אבל בגלל שמתוך מחשבה קדימה יצרנו חדרים שהם א' ג'נדר ניוטרל, שהם באמת מתאימים לשני המינים, או למצב שיש לנו בן ובת בחדר, כי לי למשל שני בנים ולמעיין שתי בנות, והם יכולים בקלות להחליף חדרים ואנחנו לא נרגיש שיש פה איזה משהו שנורא מגדרי. היה לנו חשוב שהחדרים יהיו מאוד ג'נדר ניוטרל, זה פעם אחת. פעם שנייה, החדרים שלנו, הקונספט שלהם הוא לא תמצאו אצלנו חדר נסיכות או חדר כדורגל, זה פחות מעיין, זה פחות אנחנו. אז החדרים הם כאלה שממש הילדים יכולים לגדול לתוכם. כלומר, אם עכשיו היינו באים ומיישמים את אותו חדר, את טיול בספארי, בחדר של תינוק, או חדר של ילד בן 4, או חדר של ילד בן 10, זה עובד. כלומר, זה עובד עם הריהוט, וזה עובד מתוך מחשבה שבעצם החדר הזה יכול לגדול איתך, ואנחנו גם לא צריכים כל היום להחליט את החדרים. אז מי הלקוחות שלנו מבחינתנו? אלה אמהות עסוקות, כאלה שאין להם את הזמן לרוץ, לחפש, ומאוד מאוד רוצות חדרים מאוד יפים, כי הבית שלהם יפה, כי הוא פשוט יפה. והן מתעניינות בעיצוב, וזה מלהיב אותם, והן מסתכלות המון המון על השראות בפינטרסט, אבל אין להם מושג איך להגיע בדיוק לדבר הזה. אז בעצם שם לנו בקופסה את כל מה שצריך בשביל ליישם ולייצר חדר שהוא פינטרסט, כזה. ואפשר גם לומר, סורו שנייה, אבל אפשר להגיד גם שזה לא רק חדרי ילדים, אז זה יכול להיות חדרי משחקים לילדים. לגמרי. זה לא רק חדרי שינה. זו הכוונה, אלא חדרי משחקים, חלל משפחתי, שיש בו כאילו משפחה עם ילדים, אבל לא רק חדרי שינה, כאילו לא ספציפית לזה. ואני חייבת להודות שגם יש כמה מהחבילות שכן יכולות לגמרי להיות מיועדות כבר גם למתבגרים. כלומר, גם אנחנו עשינו איזושהי מחשבה על מתבגרים, אבל גם החבילות, כי הן פשוט הן יותר בוגרות אפילו, נכון. הם מטפסים על עצים, כמה חלומות, חבילות שהן באמת ככה יותר בוגרות והן לחלוטין יכולות להתאים למתבגרים. היי, תחלקו איתנו איזשהו טיפ לעיצוב החלל, אתם לכל מי שמזמין מכם את החבילות, האם יש איזה משהו שכדאי לחשוב עליו, לגמרי. קודם כל, להירגע, כולם יכולות לעשות את זה, באמת. זה לא עניין, זה לא מורכב מדי, זה לא קשה. בדרך כלל נכנסים נורא מההדפקה של המקופת קיר. יש לנו סרטונים, הכל תמיד כתוב, אנחנו נשמח תמיד להיות לעזר, זה בסדר, אנחנו שם, ונשמח לסייע, וגם אם מסתכלים את זה באינסטגרם או כאלה, מבינים איך. זה לא סיפור. אפשר כן, אני מאוד ממוצעת, כן לחשוב על איזה קיר או נישה נכון יהיה לתת לה צבע או להדגיש אותה או להשלים את הלוק שלה, וגם זה מבחירה של הצבעים שנתנו, שזה לגמרי משלים את האווירה. עוד פעם, נשמח הכי לייעץ לאיזה קיר כדאי לעשות או לא כדאי לעשות, אבל זה לגמרי פותר את הדבר וזה ישים לבד בבית, במיוחד אם יש סגר כזה מין. חוץ מזה, דבר נוסף שלנו אין בחבילות, מפעתי גדלים, אני כן הייתי ממליצה להוסיף וילונות ותאורה. וילונות תמיד מרקחים נורא, גם אם נכנס אור טבעי, זה עושה את שלו וזה נורא מרקח וגורם לחדר להיות נעים יותר, ולא בוהק כזה מאור יום, זה אחד, תאורה. סדרה לדוגמה של המנורות העומדות, אני חושבת שכמעט כל דבר שם יכול לעבוד לחדרי חללים לילדים, בין אם זה פינת משחקים ובין אם זה חדרי שינה, העומדות דווקא, גם אפשר לגוון אותם, נכון? כן. כמעט בכל הגוון, כאילו אפשר אשכרה להתאים את הגוון של טמבור שאנחנו ממליצות עליו, ולקבל מכם בול משהו באווירה הזו של סך הכל החדר, שזה היסטרי בפני עצמו. נכון, וגם תאורה עומדת, היא לא מחייבת אותנו לחצוב בקיר, למצוא עוד מקום אור, זה תמיד נעים, חדר שינה אם יש ספרים בצד ואין לנו בדיוק איפה לשים משקע, או אין לנו את הנקודה להאחז בה על הקיר,
תמיד יכולים סתם לשים באיזשהו מקום ולגרור את החוט בצורה נעימה ולא מסוכנת כמובן לאזור שבו רוצים לקרוא, היום רוצים לקרוא ליד המיטה, מחר קוראים ליד הפוך של ליד השטיח או סתם על השטיח. אז זה לא מחייב כזה, ואין דיאט, מושלם, ועושה לבול את העבודה לדעתי. וכאילו הצורות גם של התאורה עומדת, כאלה רכות ומושלמות לחדרי ילדים, שזה בעיניי עובד מול. אורס נותן את הפרק הזה בכל מי שצופה בנו ויש לה איזשהו חדר שנה לילדים, אני מיד מוסיפה פה את הלינק, ואת יכולה להיכנס לראות את המארזים וכבר להתחיל לדמיין ולמעשה גם ליישם. ליישם, אחי. ממש בקלות. אז תודה רבה לכם. תודה. מעיין ויובל שככה התארחתם וסיפרתם לנו על הפרויקט המדהים שלכם. תודה. תודה לכל מי שצפה והיה איתנו. ועד הפרק הבא, ביי!